עד? 5:30. הרב בסדר? ברשות הרב יוסף היקר שלנו, שם ישמור אותו שלו, שם ישלח לו בריאות ורפואה שלמה בעזרת השם. אמן. ונמשיך לשמוע אותו פה כל יום, כל היום, אמן. כל יום, שנזכה לשמוע אותו עד 120 שנה בעזרת השם. אמן. מה אנחנו בלעדיו פה, עפר לנו לרגליו. ברוך השם, זכינו שיש לנו כזה רב פה בבית הכנסת. זכינו. יום רביעי, אז צריך להגיד משהו, אז חשבתי על משהו, אני רוצה לדבר קצת היום על כל הנושא הזה של הכרת הטוב. הכרת הטוב, בן אדם צריך להודות לבן אדם שעושה לו טובה, ושנים לא לשכוח את זה, שנים לא לשכוח את הדבר הזה שבן אדם עושה לך טובה, ובעת צרה עזר לך, תמיד לזכור את הבן אדם הזה, לא לשכוח אותו, שלא ייעלם לך מהראש לרגע. למה? זה חלק מהדברים שהקדוש ברוך הוא אוהב, זה אנשים שמכירים טובה, מכירים תודה. ראינו את זה בפרשה האחרונה, על 7 מכות הראשונות בפרשת וארא, מכת דם, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לעשות אותה, אבל משה רבנו לא עשה את המכה הזאת. מי עשה את המכה הזאת? אהרון. למה אהרון עשה אותה ולא משה? כי משה רצה להכיר תודה ליאור. למה? מה עשה לו היאור? שמר עליו, הציל אותו. וכן אנחנו רואים את זה גם במכת צפרדע. הוא אמר לו תכה את האדמה, גם הוא לא עשה את המכת צפרדע. למה? כי שם הוא טמן את המצרי. הקדוש ברוך הוא באדום. להכיר תודה לבן אדם. אז אני אומר, עד איפה זה מגיע הדבר הזה שאנחנו צריכים להודות בן אדם שעשה לנו טובה. בן אדם שעשה לנו טובה, עד כמה אנחנו צריכים להודות לו. אז יש משהו יפה שאני שמעתי, היום קראתי, יש מחלה, טוב היום זה קצת פחות, אבל פעם היה מחלה של טרמפיסטים. היינו רואים אותם, טרמפיסטים, אנשים שעושים טרמפים. אתם יכולים לראות בגאה, בבני ברק, שהוא ברים, שם זה המקום הקבוע שלהם, שם אין להם בעיה. עכשיו, היה מאז שעת התקופה שהיה... אלה בני דודינו. מה זה? שהיו עומדים שם. כן, אבל לא, עכשיו גם בפוגע, איפה שוער מעל לו תימן שם, גם באים, נכון, פעם זה היה מחלה. עד מה היה את הסיפור של 3 ילדים שלקחו טרמפ והערבים רצחו אותם, מאז אנשים יותר נרתעו, יותר פחדו. אבל המחלה הזאת של הטרמפים, לא מפחדים, אבל המחלה הזאת של הטרמפים לא נגמרה, ועדיין היא נמצאת ועדיין היא קיימת. אז היה מסופר, רובן יום אחד נוסע ברכב שלו, הוא רואה את חבר שלו שמעון, עוצר אותו בצומת עם שקיות של עופות, ממש, 7-8 עופות. כנראה המבצע ברמי לוי, יוסף, המבצע כנראה ברמי לוי, לקח 7-8 עופות בשקל, בתקופות של השקל. הוא הולך ככה, הוא אומר לו, מה אתה, לאן אתה? הוא אומר לו, תראה, אני נוסע לבניין, לכיוון, אתה יכול להקפיץ אותי? אמר לו, אין בעיה, בוא נקפיץ אותך, הכל בסדר. הוא עולה על האוטו, לוקח אותו באוטו, חסך לו את הטרחה של האוטובוס, זה לא קל, זה כיף, זה תמיד טוב שלוקחים אותך עם הרכב. הוא מגיע לבית, הכל טוב ויפה, זה היה ביום שישי, יום שבת, יום ראשון, רובן, זה עם הרכב, קם בבוקר, פותח את הרכב בשביל לנסוע לתפילה בבוקר, צחנה. איזה ריח באוטו, איזה ריח, מה קרה? מה זה, אשתי החליפה לילד אולי טיטול, שכחה את הטיטול באוטו? זה קורה לזוגות צעירים בדרך כלל, אבל פה מה זאת? מה מסתכל? רואה עופות, הוא שכח שקית אחת מהשקיות שלו. שכח שקית של העופות, איזה ריח. לקח מהר את העופות, העיף אותם לפח, ובמקום ללכת להתפלל, לאן עשה? לשטיפה של הרכב. חצי יום, רק יושבים יהודה עם סבונים, דברים, כל הקרמים שיש להם שם בשטיפה, עוד דוחפים, עוד 100 שקל. אחרי חצי יום מתקשרים, שאומר, אנחנו צריכים עוד 200 שקל, צריך וקס גם. לא, הוא בתחילה לעלות, הוא תקבל כמה הגענו, ונתן אתה עומד על 1,000 שקל. אנחנו מנסים, אנחנו מקרצפים, 4 עובדים פה, סגרנו את המקום רק עליך, לא עובר הריח. אומרים לו, תקשיב, מתקשרים אליו לקראת הערב, לא עוזר. צריך להחליף לך את כל הריפודים. מה ריפודים עכשיו? מה עשיתי? איזה טעות, לקחתי אותו טרמפ. איזה טעות. מה אני צריך את הדבר הזה? אמר לו, תקשיב, ריפודים, להחליף אותם, לסרט את הכל, זה נזק משהו כמו 1,000-1,500 שקל. עם ההתקנה ועם היומית שלו, בקיצור, הגעת ל-2,500 שקל.
כל האוטו עולה 3,000. כל האוטו עולה 3,000 שקל. זה בשביל מבצע שעשה. אוקיי, טוב. הוא עכשיו בא, מוצאים לו חשבונית, הלך, שילם 2,500 שקל. הבן אדם הראשון, שלמה, שהוא רוצה לפגוש, את מי הוא רוצה לפגוש? את זה שהוא לקח אותו טרמפ. זה שהוא לקח אותו טרמפ, ישר דופק לו בדלת. הוא אומר, לא, ראובן, מה נשמע? הוא אומר לו, תגיד לי, תפתח את המקפיא. לא חסר לך איזה עוף, 2 אולי, משהו? הוא אומר לו, וואלה, התפלאתי, ישבתי עם אשתי בבית. אמרתי לה, תקשיב, איך יכול להיות? 2 עופות, ככה הלך לה. מה, איך נעלם? אמרתי לו, אולי שכחת באוטו. בסדר, שכחתי באוטו, לא קרה כלום. אמר לו, בוא תראה, 2,500 שקל נזק. הנה, לא קרה כלום. אמר לו, תגיד לי, אני אין לי רכב. אני נסעתי באוטובוס לרמי לוי לקנות עופות בשקל, מבצע של פעם בחיים. אתה רוצה לשלם לך 2,500 שקל? לא יהיה לי מה לאכול חצי שנה. הלך לרב זילברשטיין. אמר לו, כבוד הרב, אין לי כסף, אין לי מה לשלם. מה אתם חושבים שהרב ענה לו? מה אתם חושבים? מה, אתם יושבים פה חצי שנה, שומעים רק הרב זילברשטיין, ואתם אומרים לזה יותר טוב ממנו. מה זה הרב אמר לו? אז זהו, שככה כולכם חושבים. אבל הרב זילברשטיין אמר לו שאתה לא צריך לשלם. למה? הוא משלם הפוך. אמר לו, תקשיב, אתה, אמר לו הרב זילברשטיין, מוזר. אמר לו, אתה לא צריך לשלם, ואז הביא לו איזו סוגיה, על מקרה שפרה נפלה בבור של מישהו, אם היא הבישה את מימה, לא, שורה תחתונה, אמר לו, עזוב, שמע, אתה לא צריך לשלם. אמר לו, הרב, אני לקחתי אותו טרמפ, עשיתי לו טובה. 2,500 שקל אני צריך לשלם? למה? איזה פסק הלכה זה? וואלה, עשה קצת מצפון לרב זילברשטיין, הלך למי? לחמיב. מי זה החמיב? הרב אליושב. הרב אליושב חמיב. הלך אליו, הלך שלום. הוא אומר לו, הרב, מה אתה אומר? אמר לו, תקשיב, שמעתי מה אתה אומר. הוא חייב לשלם לו. אומר לו, למה? אומר לו, מה? אבל זה הפוך מה שאמרתי. הוא אומר לו, איפה הכרת הטוב? בן אדם עשה לך טובה? בן אדם עזר לך? אתה הולך עוד גובר עליו? מה, איך אתה יושן בלילה, שאתה יודע שאולי 90% שהעופות שלך נמצאים איפה? אצל באוטו של החבר שלך. מאיפה זה הדבר הזה? הוא אומר לו, נשמה, לך מהר, תתקן את ההלכה, ותכתוב בספר שאותו בן אדם חייב לשלם 2,500 שקל על הטריפ. למה? יש פה הכרת הטוב. עכשיו, אני בתקופה האחרונה מדבר איתכם הרבה על הרב זילברשטיין, ושכחנו קצת מהסיפורים, ושלמה פה יושב, מחכה לסיפור, אז הכנו פה משהו מיוחד, אז אנחנו מתחילים. הייתה משפחה אחת, שהיה להם אבא, אמא ובת. זה מה יש. מצב לא טוב בבית בכלל. אבל האבא, לא עלינו, חלה במחלה. חלה במחלה, גיל 35, החזיק מעמד עד גיל 40. גיל 40 הלך, לא עלינו, נפטר. צער בבית, כאבים, גם הגרושים, שהאבא היה מרוויח, גם את זה אין עכשיו. אין כלום בבית, מצב קשה מאוד. אין, לא יודעים מה לעשות. האמא רצה לגדל את הילדה לבד, אבל מה קורה כשאין כסף ואין פרנסה? אז אוטומטי הבית נהיה לחוץ. הבית נהיה מעצבן, הבית נהיה מקום שלא כיף לגור בו, לא כיף להיות בו, אז כל הזמן יש עצבים ומתח. יום אחד, האמא הייתה מקפידה שהילדה תישן בשעה 8. יום אחד האמא חוזרת הבית אחרי עבודה, כולה מוטשת, הילדה שלה הייתה, רחל קראו לה, רחל, הייתה בגיל 5-6, בסדר, אז יום אחד לא הלכה לישון בשעה 8. היא ישבה בספה, והאמא בשעה 9 חוזרת מהעבודה בתקווה שהילדה תלך לישון, ורואה את הילדה שלה ערה. היא תעצבנה לה כל כך, נתנה לה סתירה מאחורה בעורף לילדה. נתנה לה סתירה. דיברנו על זה, שהיום זה כבר לא, הדבר הזה כבר פחד פחדים להתעסק עם הדברים האלה. פעם זה היה הרבה, היום ברוך השם אתם יודעים כבר זה מסוכן, זה דבר שהוא מפחיד, זה דבר שהוא גם מאוד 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 דופק את הילדים מהאלימות, מאוד מאוד דופק אותם ופוגע בהם בלימודים. אני לא יודע איך פעם שרדנו ככה שלמה עם כל המוקות של ההורים. שרדנו. פעם זה היה, המורה מרביץ בבית ספר, אתה סותם את הפה, אבא מרביץ בבית, אתה מגיע לבית ספר גם סותם את הפה. ככה גדלנו, וברוך השם, זה מה היה. היום חוק בא לעבור. הילדה בת 6 חוטפת סתירה מאמא, ובאותו רגע שהיא מקבלת את הסתירה מאמא, הדיבור שלה משתנה. זה כבר לא אותו דיבור שהיא דיברה. היא מתחילה לדבר בגמגום. היא מתחילה לדבר בצורה לא ברורה.
אומרת לה, רחל, הכל בסדר? אומרת לה, מה קרה לך? מה זה? יואו, כנראה בגלל המכה. אמר, בסדר, יכול להיות אולי זה הלהט של העצבים, בוא נחכה למחר. מחכה למחר, רצה מהר למיטה שלה בבוקר להעיר אותה, אומרת לה, רחל, קומי, בוקר טוב ללימודים. אומרת לה, מה בוקר? זהו. קיבלה את המחלה של הגמגום, כתוצאה מהמכה. והילדה אומרת לה, אמא, מה קורה לי בפה? מה זה? אומרת לה, אני לא יודעת. מה זה? מה, בגלל המכה? וואי, מאותו רגע, הילדה לא יכולה להסתכל על אמא. לא יכולה לראות את אמא שלה. ותחשבו מה זה, ילדה בריאה שמגיעה לכיתה שלה, פתאום מתחילה לגמגם. תבינו, ילד קטן מגיע עם פלסטר, כל ילדים צוחקים עליו. אז מה זה שהוא קצת מגמגם? מה זה? כל הכיתה צחקו עליה, וכולם ביזו אותה. והייתה בוכה, והאמא לקחה אותה לכל טובי הרופאים שיש. לא עזר שום דבר. כלום לא עזר. הילדה רחל תקועה עם הגמגום, וזה מחלה נוראה, זו מחלה נוראית שאי אפשר לדבר, אי אפשר לתקשר. והיא סחבה את זה עד גיל 18, רחל. ולא עזר שום דבר, כל הסגולות שעשתה. כל מה שהיא עשתה, כלום לא עזר. הגמגום רק הלך והחמיר. לא יודעת מה לעשות. גיל 18, אמא שלה אומרת, שומעת רחל, ברוך השם, סיימת סמינר, סיימת לימודים, את יכולה להתחיל לעבוד, לעזור בבית. והיא לא יכולה לראות את אמא שלה. שנים היא שומרת לה טינה בלב. אמא שומרת לה טינה בלב. למה עשית לי זה? למה הרסת לי את החיים? למה זה קרה לי? יצא לעבוד. הולכת לרעיונות עבודה. רק שומעים את הדיבור שלה. לא רוצים להתעסק איתה. בשביל להגיד מילה אחת לוקח לה חצי שעה. לא רוצים להתעסק עם אחת כזאת. תעזבו, לכל העבודות. עכשיו, מה? היא הייתה מאוד משכילה. היא הייתה לה תואר ראשון, תואר שני, הייתה יודעת דברים. עכשיו, היא רוצה לעבוד במקצועות שלה, ושום מקום לא רוצה אותה, שום מקום לא מקבל אותם. יושבת בבית, כל אחרי רעיון עבודה כזה, יושבת ובוכה את החיים שלה. ואמא, רק מתלוננת לי אמא כל היום. למה עשית לי את זה ולמה עשית לי את זה? למה נגעת לי ולמה נתת את הסתירה למה היא צריכה? ואמא עוד יותר מרגישה רגשות אשמה. בוא נדבר על שידוכים עכשיו, פגישות, אין כלום, שום דבר, הכל סגור. יאללה, איך נפלתי ככה? יום אחד, אמא מגיעה, כבר רחל הגיעה לגיל 20, אמא מגיעה הבית עם הודעה בעיתון, דרושים לחברה גדולה של הייטק מזכירה. היא נכנסת הבית, אומרת לה, רואה את רחל זרוקה על המיטה, אומרת לה, רחל קומי. אומרת לה, על מה אמא? מה יש לך להציע לי? אני שרופה ברחוב, אין לי מה לעשות. היא אומרת לה, רחל, תראי מה כתוב פה בעיתון, מודעה, פתחו נציגות שירות לחרדיות בהייטק. סיפור אמיתי שהיה, חבר'ה. בואו, תלכי לראות. אומרת לי, אמא, צוחקת עליי? איזה הייטק? להבטחה לא קיבלו אותי, לגננת לא קיבלו אותי, למטפלת, קופאית בסופר לא רוצים אותי. הייטק ייקחו אותי? אומרת לה, אמא, לכי תדעי. לכי, אני אתפלל עלייך. דמעות של אמא בחיים לא חוזרות ריקם. לכי. היא אומרת לה, יאללה, בואי נלך, מה יכול להיות? התלבשה יפה, התפללה, קראת השמיים. אמרה בורא עולם, אך הפעם. תן לי תקווה הפעם הזאת, אחר כך אני כבר זהו, לא רוצה שום דבר. תן לי אור בקצה המנהרה, לראות שאולי עכשיו יקבלו אותי לעבודה. מגיעה למקום של המתחם של העבודה, אודישנים. מה זה אודישנים? 20-30 מועמדים, שבאים לקחת את התפקיד של המזכירה בהייטק. אומרת, מה זה? מה זה? כולם שם נראות משכילות, כולם עם תעודות, כולם באו לתת עבודה. מה הסיכוי שיקחו אותי? אומרת, אבל אני לא באתי בחרב ובחלית. בשם השם. באתי בשם השם. מה השם ייתן, מה השם יגיד, אני איתו באש ובמים. היא מגיעה ועוברת אחד, והגיע התור שלה. יוצאת המזכירה, אומרת רחל, את יכולה להיכנס. היא נכנסת, מה היא רואה מול הפנים? מישהו עם חליפה יושב באמצע, היא הבינה שזה כנראה הבעל הבית, ולידו שתי המזכירות, פחדים להסתכל עליהם. הם שורפים, עובדים על אפצ'י. על דבר הכי קטן עושים איקס. היא רואה בדף, איקסים. אמרה, טוב, בוא ניתן את המזל שלי. היא באה, שואלים אותה, רחל, מה שלומך? בת כמה את? אני, מסתכלים אחד על השני,
עשו כבר איקס עליה. שתי הבנות מסביב הבעל הבית, שים עליה איקס, אומרים לו, תן לה לגמור את הניגונים שלה, ונשחרר אותה, יאללה, חבל לנו על הזמן, זה האחרונה גם היום. אמר לה, תנו לה לדבר, היא מסיימת לדבר, אמרו לה, תודה רבה, אנחנו נחזור אלייך, אל תדאגי, אנחנו נחזור אלייך. היא יוצאת בחוץ, אמרו לה, יאללה, בואו נלך לאכול ארוחת ערב, סיימנו, בואו אחר כך נשב על המועמדות. הוא אומר להם, שבו. מה שבו? מצאנו את המזכירה החדשה. אמר לי, מה? איזה מזכירה? מה, 40 היה פה, על מי אתה מתכוון? אומר על רחל. אין מצב, היה פה 3-4 רחל, על איזה רחל אתה מתכוון? כן, זאתי המגמגמת. זאתי אני רוצה. אמרו לו, תגיד, אתה נורמלי? זאתי גמורה, היא עובדת בטלפונים, צריכה לענות, שיחות, זה. אמר להם, תקשיבו לי טוב. מהיום, העיסוק שלי רק בבחורה הזאת. לא מעניין אותי מכל אלה שבאו, תקשרו אליהם, תגידו להם, תודה רבה, אנחנו לא מעוניינים. עכשיו תרימו טלפון לרחל, כי הודיעו לה שהתקבלה לעבודה. 11 בלילה מקבלת טלפון מהפוסט בכבודו בעצמו. אומר לה, רחל, ערב טוב. זה מהחברה של ההייטק, התקבלת לעבודה. היא אומרת לו, מה אתה מסתלבט עליי? אתה צוחק עליי? אין מצב. איך יכול להיות? התקבלת לעבודה. וואו, איך היא שמחה בבית. איזה אושר, איך היא קפצה. ואמא מגיעה, לא הבינה מה, אומרת לה, אמא זה משכורת של 15,000 שקל. זה חתיכת עבודה. תראי איזה דבר. היא אומרת לה, אני לא מאמינה. איך יכול להיות? איך קיבלו אותך? והיא מתחילה את היום הראשון בעבודה. והיא מתחילה ועונה לטלפונים. ולקוחות מתעצבנים. עד שהיא עונה, עד שהיא מדברת. וכל המשרד לא מבין מה בעל הבית מצא בה. במשך 4 שנים עבדה רחל במשרד עם הגמגום שלה, ומקבלת משכורת. כל העובדים עצבניים עליה, כל הלקוחות עצבניים עליה, אבל אחד עומד מאחוריה. מי זה? הבעל הבית. בעל הבית אומר להם, רחל זאת שלי. אף אחד לא נוגע בה. מה היא אומרת? מה היא עושה? קדוש. 4 שנים זה מחזיק את זה במשרד. אחרי 4 שנים אמר הבעל הבית לכל העובדים, אני עושה מסיבה גדולה על 20 שנה שהעסק הזה פעיל, ואני מזמין את כולם אליי הבית. כולם מגיעים לאחוזה שלי ברחוב ככה וככה, נפתח שם השולחנות, ארוחת צהריים, כולם תבואו, כולם ישרו הגעה, וכמובן גם רחל נמצאת בפנים. 8 בערב, אחד לא יחסן, כולם הגיעו לשם, חוגגים ביחד את הארוחה, וחוגגים את כל מה שקורה פה, ועומד הבעל הבית, ואומר, חבר'ה, חוץ מזה שאנחנו חוגגים את השנה, את ה-20 שנה של החברה, המנכ"לית של החברה, ברוך השם, עוזבת אותנו כבר מחר, ואני רוצה לאט כולכם למנות את המנכ"לית החדשה של החברה. כל אחד אמר, כמו על קבלת התורה, עליי יניח השם את התורה. חוץ ממי? מהר סיני, חוץ מרחל, מילה לא דיברה. אמרה, זיס, גם ככה, תגידי, תודה שאת נמצאת שמה. כולם, מי עמדה בצד? כולם מחכים לשמוע מה, והזוכה הוא מצביע על מי? על רחל. כמה אתה רוצה ממני? מה נפלת עליי? גמרת אותי כבר. מה קרה? מה הולך פה? כולם היו בהלם, אבל אף אחד לא פוצע בי. מה זה אומר? שהמשכורת אוטומטי מ-15,000 קופצת ל-30,000 שקל. סמנכ"ל, מנכ"לית כבר. משהו רציני, הבית כבר השתנה, כל העולם אחר. הוא בא, יושב ככה ואומר לרחל, מזל טוב. היא אומרת לו, תודה רבה. אבל בוא, 4 שנים אני איתך בחברה. מה נתפסת עליי? מה מצאת בי? מה יש לך ממני? מה קרה? למה דווקא אני? אתה רואה אותי כולי פצועה, כולי גמורה, כולי זה, איך לקחת אותי ככה? אומר לה רחל, תקשיב, אני רוצה לספר לך משהו. באותו יום שנולד לי ילד, הוא אומר, גם בגיל שלך פחות או יותר, הוא חזר מהבית ספר או משהו כזה, והוא חזר מפוחד, כנראה רדף אחריו כלב או משהו כזה, והגיע עם גמגום מטורף. עם גמגום של החיים, וגם אשתי, וכבר ידע מה הוא הולך להגיד לה, מה היה בבית, וכל התהפך. אני בא לרעיונות של העבודה, ובאותו יום, כשהבן שלי חוזר מהבית ספר עם זה, את נוחתת אצלי במשרד עם הגמגום הזה. אמרתי לעצמי,
בורא עולם, אני עוזר לה, תעזור לי עם הילד שלי. אני עוזר לה, תעזור לי עם הילד שלי. הוא אומר ולא תאמיני. שבוע, שבועיים אחר כך, הילד השתנה לגמרי. הדיבור השתנה. הכל השתנה. מאז, את רואה איך אני שומר עלייך? כל עוד שאני יודע שאת איתי, הילד שלי בסדר. טעות הכי קטנה שאני אעשה, אני יודע שהילד שלי יחזור לגמגם. את שומרת לי על הילד. אומרת לו, וואו, איזה סיפור, למה לא סיפרת לי את זה? הוא אומר, אני יכול לבקש ממך עוד בקשה קטנה? אומרת לו, מה? את חצי המלכות. תתחתני עם הבן שלו. תתחתני עם הבן שלי. אני רוצה, בואי נעשה סגירת מעגל, תתחתני עם הבן שלי, רק אחד יבין את השני, עם כל הגמגומים. רק לכם יש סבלנות של אחד של השני. הבן חזר לדבר, אבל עדיין יש פציעה קטנה. לא כמו הבת גמורה לגמרי. טוב? היא אומרת לו, מה אני יכולה להגיד? מה? אומר לה, תקשיבי לי טוב, הכל עליי. חתונה עליי, בית עליי. הכל עליי. אמא שלך תעבור לגור אצלנו. מה את רוצה? הכל, לא חסר כלום ברוך השם. מה את אומרת? תרצי או לא תרצי? היא אומרת לה, משוגע לי להסכים להצעה הזאת. גם הבן שלך נראה טוב, אנחנו רואים אותו במשרד, הכל בסדר, באמת הגיעו לפגישה. הסתירה. הבינו פחות או יותר אחד השני בפגישות. ברוך השם, היה חתונה מפוארת, והקימו בית נאמן בישראל. תראו מה זה ההכרת הטוב, שאותו בן אדם, אותו אחד עשיר, שבא ועזר לה וסידר לה, והקדוש ברוך הוא לא הזניח אותו. זה אנשים, לפעמים עוזרים לאנשים אחרים, והוא לא קולט, יש רבנים נגיד שלפעמים דורשים 20 שנה, 30 שנה שלמה ולא לוקחים שקל. לא לוקחים שקל. כלום, הוא דורש הכל לשם שמיים, הכל זה, ופה ושם, והולך ומקטט. והוא אומר, רגע, מה זה? למה ככה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תדאג, אתה אל תיקח כסף, אבל את הילדים שלך, אני אשלם להם. אני אוציא לך את הילדים טובים. אני אוציא לך את הילדים תלמידי חכמים. אני אשמור לך על הילדים. למה? אתה עושה טוב לילדים שלי, תקבל טוב עם הילדים שלך. השם יעזור בעזרת השם, וזכה אותנו. שלמה רבי חנן נתן לנו. רבי ראשי אומר. גדל, מתקדש, אומר הבא. דעל מה דיברה קירותי וימליך מלכותי. ויצמח פורקני